אנחנו נוסעים ואנחנו שומעים כל הזמן ירי. כל הזמן ירי. כדור אחד לא פגע ברכב שלי, שזה מבחינתי עשיית הדשמיה שלי, הנס שלי הפרטי. כשהרכבים שמסביבי היו מחוררים, כולל RPG, כולל הכל, חבר'ה ששעה לפניי נסעו כדי להציל, חטפו RPG עם הרכב שלהם. ונהרגו, חברים שלי. אני שפרה בוכריס, אני גרה במרחב עם, שזה יישוב קטן בנגב. אני משרתת במשמר הגבול כבר 26 שנים. היום התפקיד שלי זה מפקדת יחידה בעיר באר שבע. נשואה לעמיתי, ויש לי 10 ילדים. זהו, אני אוהבת שוקולד. את לא רוצה עם 16? ב-7 באוקטובר ישנתי בבית. לא הבנתי עדיין שקורה אסון. גם לא שמעתי צבע אדום או דברים כאלה. קיבלתי טלפון שמקפיץ בעצם את כל מג"ב דרום, והטלפון הזה בעצם עדכן אותי שיש אירוע שהוא משולב, גם ירי טילים וגם חדירת מחבלים. זה משהו שהתאמנו אליו ואמרנו, בסדר, יש איזו כנסה של מחבלים ויש תוך כדי זה ירי טלם, אנחנו נסתדר. הערתי את בעלי, אמרתי לו שאני קופצת לאיזשהו אירוע שהוא יחסית חריג, ווידיתי שהצוות שלי פוגש אותי בעיר באר שבע. תוך כדי תנועה והתארגנות דיברה איתי המפקצית שלי והתקנה אותי שיש ירי באופקים, היא תושבת אופקים ושהבן זוג שלה נפגע. אופקים זאת עיר לא צמודת גדר, ואני מבינה שיש מחבלים שנמצאים בעיר אופקים, שזה מורכב. ואז אחד הקצינים החברים דיווח בקשר שהוא פצוע באזור רעים והוא צריך חילוץ. הסגן שלי אמר לי, בואי ניסע אליו, בואי ניסע לשחף. אמרתי, תקשיב, אנחנו 50 דקות ממנו. עד שנגיע אליו כבר מישהו אחר יפנה אותו. אבל הבנתי שיש התרחשות באזור רעים ואמרתי, יאללה. ניסה. השארתי צוות בעיר באר שבע, ובעצם יצאנו שני צוותים מצומצמים מאוד, לכיוון שחף לחלץ אותו. הגענו לאזור, חילצנו אותו יחד עם כוחות נוספים, וקבעתי עם מד"א להיפגש באחד המושבים. אנחנו מגיעים למושב ומד"א לא נמצאים. בדיעבד הבנתי שהנהג מד"א שהיה בדרך אלינו נורא ונהרג. סיימנו את החילוץ הזה, ונסענו לכיוון הורים, תחנת דלק. הגענו לשם ויש שם כמויות של אזרחים, וניגש אל האזרח ואומר לי, תקשיב, הייתה פה מסיבה. אני לא יודע אם אתם יודעים, לא יודעים, הייתה פה מסיבה. כל האזרחים בורחים מהמסיבה. הוא מראה לי מיקום של החברה שלו, ואנחנו בעצם מתחילים לנסוע לכיוון המסיבה, נסיעה של רבע שעה, לא יותר מזה. אנחנו מתחילים לנסוע ואנחנו רואים בשטח אזרחים רצים, נסים על נפשם, אנחנו מתחילים לשמוע ירי. לוקח לנו המון זמן להגיע למסיבה, כי כל הזמן בדרך אנחנו מאתרים אזרחים, מעלים אותם וחוזרים חזרה. עם ההתקרבות שלנו למסיבה, אנחנו רואים מה עשה שם השטן, ואנחנו מבינים שאנחנו באירוע רע מאוד מאוד מאוד. בשלב מסוים אנחנו מתחילים לקבל מיקומים מכל מיני אנשים. גם אנשים שאני לא מכירה, אני לא יודעת איך הם מגיעים אליי, אני מקבלת מיקום. אח שלי, דוד שלי, אחיין שלי, הבת שלי, חברה שלי. אני מגיעה לשיחים, אני מגיעה לשוחות כאלה של אנשים שמתחבאים, אני מגיעה לחממות. חלק מהמקומות אנחנו מגיעים ואנחנו מזהים 15 חבר'ה מתחבאים בתוך חממות, מעמיסים אותם, גם על הרכב שלי, גם על הרכב היותר גדול, ומחלצים אותם משם. חלק מהשיחים אנחנו מגיעים שמגלים שכולם הרוגים, חלק מהשיחים אנחנו מגלים שיש פתאום מישהו חי מתחת להרוגים. אנחנו גם מזהים שוטרים שאנחנו מכירים ומוצאים לנו חבר'ה פצועים שהם שלנו, שהם חברים שלנו. אנחנו מזהים אנשים שעלו על מדים בלי שהזמינו אותם. אנחנו מזהים אנשים שעזבו את הכל. ופשוט באו על אזרחי, לעזור. אנשים שיצאו מהבית שלהם, הבטוח, לא יודעת איפה, ירדו לדרום, נכנסו לרכב ושאלו איך אפשר לעזור, וגם הם פינו פצועים. בלי נשק ובלי כלום, אני עוד עם נשק, אני מדהים, אני יכולה להגן על עצמי. זה משהו שאני חושבת שאנחנו יכולים להיות גאים בעם שלנו, גם מבחינת הערבות ההדדית, גם מבחינת הראות, גם מבחינת האכפתיות. לא משנה איפה אתה גר, ולא משנה אם אתה בחוץ לארץ. כולנו משפחה אחת גדולה. אני אמא מאוד מעורבת, אני מאוד אוהבת את הילדים שלי. הם די מסתדרים עם העבודה שלי, הם בגדול גאים במה שאני עושה. ב-7 באוקטובר הם מאוד דאגו. לא ידעתי מה הם יודעים ומה הם לא יודעים, בגלל שאנחנו שומרי שבת, אבל הכל בסוף הגיע, רוב הדברים הגיעו. כל הילדים היו בבית, למעט הבת השנייה שלי, שהיא משרתת גם כן במשמר הגבול. ברגע שיצא שבת קיבלתי טלפון לראות שהכל בסדר איתי, וכמובן עדכנתי גם אותם. אני חושבת שהאיזון בין עבודה לבית זה תמיד מורכב. אנחנו צריכים לדעת מתי אנחנו אומרים לא לעבודה ומתי הבית משלם מחיר. אם אני נמצאת קצת פחות, אז אני צריכה לבחור את הזמן שהוא יהיה הכי יעיל והכי טוב, שאני הכי אתן את ההתייחסות לילדים שלי ואת החיבוק לילדים. אין ספק שזה מורכב. זה לא משהו שהוא פשוט. אני חושבת שנשים בדרך כלל יודעות לעשות את זה יותר טוב. כי תוך כדי זה שאני בעבודה, אני חושבת על הבית. תוך כדי זה שהייתי במטווח, הבן שלי התקשר אליי, שאל אותי אם הוא צריך לחזור מוקדם כדי לאסוף את הקטנה, ויכול להיות שאני יושבת עכשיו עם הבת שלי לדייט, וזה קרה, והיה לי טלפון של העבודה, ועניתי,
והדייט נדפק, והיא שילמה מחיר, וגם אני שילמתי, כי לא הייתי איתה. אבל באותו רגע שעניתי, תכלס הצלתי חיים. התחלתי בעצם אז, ב-1997, התחום של הלוחמה לנשים היה יחסית חדש. היינו מעט מאוד בנות בתוך כל המרחב הגברי הזה, ולאט לאט זה התעצם והתעצם. הבינו שזה טוב, שזה מוצלח. הייתי בהיריון מחודש אפס עד חודש תשיעי, בלחימה, בפעילות מבצעית, במרדפים, על מסוקים, ואני פגשתי גברים לא אמיצים ונשים אמיצות, ופגשתי נשים פחדניות וגברים אמיצים. זה בכלל לא תכונה שהיא גברית או נשית. אני נהנית מזה שאני אימא, אני נהנית מזה שאני לוחמת, אני יותר אימא מאשר לוחמת. אני קצת לפעמים אימא של הפקודים שלי וקצת מפקדת של הילדים שלי, זה ברור, אבל בסוף, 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 הדבר הכי קריטי בעיניי, באמת, ואני אומרת את זה מכל הלב, זה לבחור משהו שאוהבים לעשות ולעוף עליו, באמת. כאילו, השמיים הם הגבול.